אבא. אבא, אתה שומע אותי, אבא? אבא. מה זה, איפה אני? מה זה פה? אתה מתעורר מניתוח, אבא, עברת השתלת לב. מצאו לב. מצאו, ברגע האחרון מצאו, וזהו. אתה הולך לחיות, אוקיי? תודה לך. יאללה, אנחנו זזים. רגע, מה זה? מה אתם זזים? מאיפה מצאו? מי זה? מי? עזוב, העיקר מצאו לב, לא משנה, תהיה בריא. משנה? מה זה משנה? מה זה? ואדם הציל את החיים שלי, אני רוצה לדעת לפחות את שם שלי. בסם נסראללה. נסראללה. כן. לא נורא, אלוהים יברך עוזו, הציל את חיי. כן, זהו אבא, רק אתה יודע את הדעות הפוליטיות במשפחה, כן? אנחנו נלווה אותך בכל התהליך של ההחלמה וכל זה, אבל אחר כך אתה בגפיך. בסדר? אנחנו מבקשים שתעזוב את הבית, תחפש חברים בקסבה. או שתזכיר לך איזה דירה בחוף בעזה או משהו כזה, אבל איתנו אין לך שום דבר כבר. יאללה, יישר כוח, אבא, יישר כוח. רגע, מה זה? איפה אמא? מה עם אמא? אתה לא רוצה שאמא תעשה את זה עם... לא. שמע ישראל. אבל זהו, העניין חתום, העניין גמור. אמא מוסרת לשעות שלום, היא מצטערת שלא הצליחה להביא איזה מאפה או משהו, אבל היא לא יודעת איך מכינים בקלאווה. רגע, אולי אני יכול לפחות לבקר את אמא ביום הולדת שלה, פעם בשנה. אוקיי, ביום הולדת. אתם יודעים מה? גם ביום הולדת שלי. פעמיים בשנה וזהו. יאללה. אוקיי, פעמיים. יאללה, טייב. 3 פעמים נסגור את זה וזהו, יאללה. רגע, מה זאת אומרת? מה, אתם נותנים לכם אצבע, אתם רוצים את כל היד? טייב. שו מלק, יאללה, סגרנו פעמיים. שוקרן יא בנתי, יאללה. אנה מעקום. אנחנו הולכים, אבא, אנחנו צריכים לחזור לירושלים. יאללה, מה ארסלמקום? תענו ממנה למה לא לנצח על-קודס תהיה שלכם. מה זה? על-קודס. מה אנה? על-קודס. רק בכוח אתם מבינים מירושלים? ولدنا بلدنا القدس للعرب القدس للعرب القدس لنا الله اكبر وسليم القدس